בשקוע ענן אבק והפיח, בשוב טיוסינו מארץ מגור, על גב אתונו המשיח יגיח, חמוש במקדש במקלב החגור, על שחור מסלולי הבטון הקשיח תנוח שורת מטוסי הבסיס, תשעת אתונו הצחורה של משיח, בכביש היורד מהכפר אבו דיס. כל שופר מתגלגל קרם, ובוסם כובש כל אף, המשיח יגיע הפעם, המשיח ניצב על הסף. בשקוע ענני עשן והפיח, בשוב לוחמינו מנהר סמבטיה, לא ישרוד אף מבנה לבנה ואריח בכל רחבי המזרח התיכון. שדות של פרחים יכסו כשטיח את פני העולם הסובל כאיוב, נתני אהבים תחת כל עץ ושיח, נשרוץ ככוכבי השמיים לרוב. בבוא המשיח, משיח, משיח, בשוב אבירנו מארץ מגור, ירם השופר ועמנו יריע, לכל נהירת נקבת החמור, יגשים אדוני את כל מה שהבטיח, בכביש היורד מן הכפר אבו דיס, תינוק ישחק עם נחש רב בריח, וכל הררינו יעתיק